אבל הוא לא בא לשרוף את המועדון, בשום פנים ואופן. חשוב לו לבצע את התפקיד שלו טוב, לממש את המדיניות שלו, אבל לא את כל המדיניות שלו. לא ניכנס לכל האירוע של אתמול, חבל על הזמן, יש הרבה דברים נוספים. אבל בוא נדבר רגע על התיקים שפתוחים, ולמעשה גם הביטחון, גם האוצר. את רואה את זה נותן לסמוטריץ' את הביטחון? לא, וזה לא יהיה בסדר, אני אתן לו. כל הכבוד, יש פה מדינה, קודמת להכל, קודמת לנתניהו, קודמת אליי, קודמת אליך, קודמת לכולנו. תשמע, זה לא שלא היו שרי ביטחון עם שלושה מנדטים, זה לא היה, שלא היה שר ביטחון שהוא היה עובד רס"ר לפני זה, הכל היה פה. זה לא מתאים. עכשיו, בתפקיד הזה, זה לא מתאים, בעיתוי הזה. עם העניינים מול העולם, עם העניינים... חומר נפץ הזה שאנחנו נמצאים עליה. אנחנו כל הזמן בחזית חומר נפץ. אנחנו חיים באזור...